מוטי אליאס כפרה עליו שאל שאלה איך מתקנים. מוטי, למה אתה? אני אשאל אותך שאלה. תראה, צחי נחמני, אני מאוד אוהב אותו. חנית, אחות שלי היקרה. למה הם הזמינו פה שיעור, אתה חושב? לא משעמם להם. והשתבח שמולד, הם לא... אין להם זמן מיותר, הם עובדים מאוד קשה. למה הם הזמינו שיעור, אתה יודע? שיבוא בן אדם אחד ויגיד, אני רוצה לתקן. והנה הוא בא. כל השיעור הזה, אולי יש כאלה בתוך הלב שלהם, רוצים לתקן, מבינים איך לתקן. אבל אתה באת ואמרת, אני רוצה לתקן. ודע לך, אתה השכר הכי גדול של הזוג הזה. כי אתה רוצה לתקן. כי באנו לפה לעולם לתקן. ואיך מתקנים אותי חיים שלי? על ידי שבאים לשיעורי תורה. על ידי שהנה, אנשים פה הזמינו שיעור תורה. שבשיעור הזה אנחנו לומדים קודם כל איפה אנחנו לא בסדר. איפה אנחנו פגומים. איפה אנחנו חסרים. איפה אנחנו לקויים. על מה אנחנו בסוף, על הצער שקורה לנו, למה אנחנו משלמים? כי ציירנו את ההורים. במקרה בשיעור הזה לומדים. או למדנו. בשביל זה שיעורי תורה. למה בית אבל זה לא רק סוכת אבלים ו... וזה הזכרה. בית אבל זה בית כנסת. כל מקום שיש בו דברי תורה זה בית אבל. למה? אומר קהלת רבה על זין בית, למה בית אבל זה גם שיעור תורה? כי שם אדם נכנס לאבלות. מתי נכנס לאבלות? שהוא בא לשיעור של תוכחת. שיעור שמוכיח לו שהוא לא בסדר. שיעור כזה עושה לו אבלות, צער. למה? כי הוא מבין, וואו, מה שהרב עכשיו דיבר, אני לא בסדר בזה. אני פגמתי בזה. אני חסר בזה. ואז הוא מבין כמה אני פגום, כמה אני דפוק, כמה אני חסר, כמה אני רשע. וזה טוב, כי עכשיו הוא מתאבל. ואחרי שאדם מתאבל, מה קורה לו באבלות? הוא קם. תמיד שאדם באבל, הוא נופל. אבלות מפילה על הרצפה. אבל אתה אבל, אתה לא נפטר. אבל הוא לא נפטר. אתה אבל על הנפטר. אבל על הנפטר זה לא מתחת לאדמה. זה על האדמה אבל צמוד. הכי, הכי למטה. שיעור תורה צריך להפיל אותנו הכי למטה. אם השיעור תורה לא יפיל אותי הכי למטה, חבל שהיה שיעור תורה. למה? כי אם עכשיו אחרי השיעור תורה נפלתי למטה ואני באבל מהשיעור תורה, מהמקום הזה שנפלתי למטה, כל מי שראה פעם אבלים, יודע, עוברים כמה ימים הם קמים. אחרי שהם קמים עוד כמה ימים, מתגלחים, מסתפרים, גוזזים, וחוזרים לחיים. זה לוקח זמן. אבל קודם כל מתאבלים. שיעור תורה זה להיות באבלות. למה? אני לא בסדר, איבדתי משהו. משהו קרה לי, משהו לא בסדר אצלי. אבל מאבלות קמים. עכשיו זה הזמן לקום. בשביל זה שיעורי תורה. שגם נלמד על כיבוד הורים פעמיים בשבוע, נלמד תוכן חדש. התוכן של היום היה פשוט, לא לצייר הורים. ומי שצייר הורים, ישמח אותם כל החיים. אתה רוצה לתקן? מוטי חיים שלי, מה שהיה, היה. העיקר להתחיל מההתחלה, אומר רבי נחמן. אתה רוצה לקיים את כיבוד הורים, אתה רוצה, אתה אומר לעצמך עכשיו, מוטי אליאס, עומד מול המראה, ואין, אני יודע עליך דבר אחד חיים שלי, אתה הלב שלי, אתה יודע. אני יודע על דבר אחד, אתה כולך, כל הגובה שלך, כל הגוף שלך, כל האיברים שלך, כל הקעקועים שלך זה לב. אתה לב אחד גדול. זה, אף אחד לא יכול להגיד לי אחרת. אתה יודע כמה אני אוהב את הרב דוד פריאוף, אהבת נפש. שום דבר, אני לא יכול למד את הרב דוד, שום דבר. אני אוהב אותו. כל מה שאני פה מדבר, הרב דוד יודע בעל פה. לא יכול למד אותו כלום. דבר אחד אני יכול למד אותו. שהלב של מוטי, כמה שהוא חושב שהוא יודע מה זה הלב של מוטי, אני יודע פי כמה. שום דבר אני יכול למד את הרב דוד. והוא גם עוד מעט הוא ידע. עוד מעט הוא ידע. הוא כבר יודע. אבל אני יודע מה זה הלב של מוטי. ואני אומר את זה, אני, אתה יודע, אני אוהב את הרב דוד. אני מטורף עליו. הלב שלך, אני יודע מה זה הלב שלך. כל הלב שלך זה רק לתקן, רק לעשות, רק לעזור, רק. זה הזמן תקן, שזה שיעור תורה. שעכשיו נראה את אבא ואמא לא בתור, לא מצערים אותם יותר, אין. אם אני בא לשולחן של אבא שלי ואמא שלי, ואני יודע לך לריבים, אח שלי, אני לא בא. אני אבוא כל השבוע, שעה לפני שאח שלי בא, אני אלך. ואם אני רוצה לשמח אותם ולהישאר בתנאי אחד, שגם אם אח שלי אומר לי שאני סמרטוט, אני נשאר. שזה שיעור תורה. לא לצער את אבא ואמא. ולא רק שלא לצער, אתה רוצה גם לעשות טוב, נכון? אז תאכיל, תשקה, אל תענה. אל תשב במקום, אל תעמוד במקום, אל תצער, תלביש, תן לחייך.
אתה רוצה לתקן? תן לאבא שלך שיחייך ממך. למה? הגמרא אומרת, 1,000 פעמים שיצטער האדם מתחסה בפעם אחת ששימחת אותו. אתה יודע איך אתה מחסה עכשיו על אבא שציירת אותו? 1,000 פעם ציירת את אבא. יש לך אבא טוב, אני מכיר אותו, יש לך הורים טובים כפרה לך. יש לך משפחה זהב, אחותך, כולם זהב אצלך. אצלך אבא שלך גם ציירת אותו 1,000 פעם? פעם אחת תעשה לו שמחה, אבא שלך שוכח את כל 1,000 פעם. אז לך קל תקן, יש כאלה, אתמול בערב התקשר אלינו, אברהם סבת לא פה, התקשרתי לאיזה אמא, הבן שלך בן 50 רוצה לבקש סליחה. שומע את השיעורים שלי, רוצה לבקש סליחה, רוצה לחזור להיות, אמרה אני לא מוכלת לו ולא סולחת לו, אחרי 6 שנים נזכר שיש לו אמא, אחותו בבית חולים, שילך יבקש מנה סליחה, אחרי שהיא תמחה לו, אולי אני אמחה לו. יש אמאות לא סולחות. שורים לא סולחים, מוטי. אסור לשפוט אף אחד. אתה לא יודע מה היה שם, אני לא שופט. אבל אני מכיר את ההורים שלך, אני מכיר את אבא שלך המתוק הזה. כמה שלא תגיד על עצמך שציירת, לא מאמין לך. אתה לא יודע לצייר. אבל גם אם אתה מרגיש שציירת, אתה רוצה לתקן, צמח. פעם אבא שלך קצת היה ככה, קצת בכה ממך, גרום לו לבכות עם חיוך. צמח אותו. זה התיקון. אתם מרגישים שציירתם את ההורים שלכם? לכו צמחו אותם. יש לי איזו ילדה צדקת בראשון לציון. אומרת לי, הרב, אני מתה לקצר בחציות, מתה למודה, אני אוהב את המודה שיש היום. אמרתי לה, מה עוצר אותך? אומרת לי, אמא שלי, אני יודעת שאם אני אקצר זה יצייר אותה. אם אני אקצר, זה יקצר את הימים שלה. שווה לי שזה לא יהיה יפה לי ויהיה ארוך לי ואני לא אהיה מבסוטית מזה, אבל שווה לי שאמא שלי תחייך כל בוקר שהיא תראה אותי עם ארוך יוצאת מהבית. אתה מבין אותי? איפה היא למדה את זה? איפה היא למדה את זה? שיעורי תורה. איפה מלמדים את זה? שיעורי תורה. בשביל להביא היום ילד שיתקן את העוול שעשה להורים שלו? לא פסיכיאטר, לא פסיכומטים. שום דבר, שום אדם, רק תורה מתקנת.